היי, אני עידן זרמן. אני ארז רונן. ניסיתי לחשוב על איזשהו שלום מעולם הסטאר וורז, אבל... ואני אבא שלכם. באמת, זה היה כל כך קל. לא, אני לא... אני אבא שלכם וגם סיטון. ואנחנו משחקים בבטא של סטאר וורז באטל פרונט. כן, בפלייסטיישן 4. ניכנס לאיזה קרב מולטיפלייר למטורף של המיליון שחקנים. מה אתה רוצה, ווקר אסולט או דרופזון? אוקיי, לא, הם רוצים שאני אעשה כמה כאלה, בסדר. יחסית לבטא זה ממש מהר נכנס לקרבות. אתה רבל או אימפריאל? אני רבל עכשיו. אתה יכול לקבוע? לא, זה Team Deathmatch. כן, שיחקתי פה ממש קצת עד עכשיו, זה בטא שהתחילה, אנחנו מקליטים ביום ראשון, היא התחילה לקראת סוף השבוע. ובטלפרונט זה למעשה בטלפילד. בטלפילד סטאר וורס. בסטאר וורס. בוא נקרב את זה טיפה. בוא נקרב את זה טיפה. שזה תחת התגשמות חלום להרבה אנשים. זה כן, אז זה חלום שכבר התגשם בעבר להרבה אנשים. כאילו זה לא קונספט חדש, קונספט כן, רק שהוא נראה ממש טוב. הפופינג זה לא הורגים אותי. כן, הוא כבד. אבל הוא נראה כל כך יפה. כן. תכף נוכל לראות גם. וואו. נראה מדהים. הדבר היחיד שכבר מבאס אותי... תלחץ על R1. לא, אין לי עכשיו... אין לי חיזוקים. אה, זה לא זה? רגע, בואו נגיד דיסקליימר, ארז לא אוהב סטאר וורס? לא, זה אין לי בעיה. לא, אל תגיד להם. כן, אתה עושה... תגיד להם, ארז. ספוילרים. כן. תעשה R1. בואו נראה מה קורה. לא, אין כלום. אין R1? צריך, אתה רואה, למטה מימין זה המקום של השבילים. קודם היה לנו איזשהו רוקט, ג'טפק כזה. איזה משחק הזה, וואו. תשמע, אנחנו עושים Let's Play על הפלייסטיישן 4 כבר כמה זמן. זה המשחק הראשון שאני רואה שמרגיש לי Next Gen באיך שהוא נראה. הראשון. תראה את האבנים האלה. מדהים. דן דנפורד. בסדר, הוא מתמיד אחר כך. אוקיי, אז הוא נראה ממש יפה. אני חושב שהכוון זה רגיש מדי. איפה הם? אוקיי, לא פה. אני רגיל, אני גם כל כך לא רגיל לשחק במשחקים עם עוד אנשים, שאני כאילו רגיל שהאויבים פשוט מחכים על אותו פרמטר קטן שאני רואה עליהם. מה? זה דף מאץ'? כאילו מה זה? זה קפצ'ר דפוד. כן, קפצ'ר דפוד. מה? אז זה עם הצהוב, הוא היה בד גאי. לא, לא נכון. נראה לי ה-MVP שלנו לדעת. זה היה. הוא עוד. טוב, עוד יאה! ארז! עוד אחד. אוי, לפחות הוא רעד. כל כך קרוב. אני אגיד שמה, הנה, והוא הפרטנר שלי משום מה. אני חושב שהם, זה בטלפילד, אז כאילו הם מצפים שאנשים יעבדו ביחד. יפה, מגניב, אהבתי. הנה, ויש כאן כל מיני דברים שאני מקבל פאוור-אפס. זו הסיבה שהתרחקת מהפרטנר שלך? ועכשיו אני יכול לבוא אליהם, אם הם עדיין פה, לעשות להם כזה. נראה לי שהם הם החברים שלי. ואתה עושה ספון תמיד על הפרטנר שלך? לא, אני יכול לבחור. אני יכול לבחור לעשות ספון בסתם ספון. אתה רואה סטארט או פרטנר סטארט, ואז אני רואה אותו. הוא נראה קצת כזה חרדי, נכון? זה כזה כובע של דוס. גם אתה נראה ככה, אני בטוח. לא נכון, אני לא נראה כמו חרדי. טוב. אתה יודע את זה כאילו בדעות, עשית הקוסטום איזה דמות וכאלה? כן, אני לא נראה כמו חרדי. אני לא מוכן. הוא נראה טוב, ובתכלס עכשיו הוא לא מרגיש כבד. אני לא טוב בזה. האמת, שוב, הסיבה שאני לא... מה? גם הוא מת. כנראה. הסיבה גם שאני לא מת על בטלפילד באופן כללי, אני מרגיש שהמשחקים האלה הם יותר מדי
לשחקנים שממש יודעים מה הם עושים ומשקיעים שעות לא לגיימר מזדקנים כמוך. כן, הוא מת, הוא מת. לא אכפת לי, הוא לא מת מספיק בשבילי. אלה המשחקים האלה, אתה מת. כן, כן, אני אגיד לטובתם. כן, אבל אנשים שהם לא ארז מתים לעתים פחות קרובות. אני אגיד לטובתם שהריספון פה כל כך מהיר. כן. אז המפות, תראה, כאילו, זה מרגיז, אופה. למה אבל? למה? כן, זה... אוקיי, רגע, איפה דארת ויידר? ראית אותו פה? לא, לא ראיתי. מה, אני יכול לשנות עכשיו? כנראה שלא. לפרטנר שלך יש מלא דברים. כן, כי הוא בטח... מעניין, אני יכול לגנוב לו את זה, כאילו. אוקיי, זה נחמד. אוקיי, אז עכשיו עסקתי כל מיני דברים. נראה שעכשיו האל אחד זה הג'טפק. כן, ג'טפק הזה ורימון, כי פשוט מסתבר שאני יכול לעשות... לקחת את הפיוט. טוב. לפחות החזרתי לו. אוקיי, זה משהו שטוב ששמעתי. שטוב ששמעתי, שטוב שניסיתי לעשות. היום עושים קליים, תלך על הזה של הזה, לא. כן, אבל שוב, זה פשוט... הוא פשוט התחבק, יפה לו. יש טקו של משהו. ריצאים דה פוד. קדימה, קדימה. איך? בקיצור, אולי זה קצת מתעסקה לראות אותי מת כל פעם, אבל אני חושב שכן רואים שהגרפיקה ממש סבבה. וזה בטלפילד של סטאר וורס, שזה כאילו מה שהוא אמור להיות. כן. חשוב להגיד, יש פה לוקל מולטיפלייר שעשינו קודם, שזה מעין... איך קוראים לצורת משחק הזו ש... בקורפ אתה נבחן נגד וייבס של אויבים. כן, וייב מאוד כזה. מה משהו? מגיר זה וור. הורד מאוד. הורד מאוד, כן. אז יש פה מין הורד מאוד כזה שהיה מאוד מכניס. אני אהבת אותו. הם מנצחים. כנראה נשמתי. עד שהגעתי היה טוב. לא, אולי לא שמת לב. כאילו, אני רק מוודא שאתה... 3-2. Do something else. El Pas, Erev, you are only hope. חיכיתי להדשוט. חבל. לא עובד לי. האמת ששוב, וזה מוזר, כי אף פעם ב-Call of Duty לא עובד. סליחה, ב-Battlefield לא עבד לי. שב... מי זה? מה? למה הוא הגיע מאחורה? הלכתי ישר מהספאון פוינט קדימה. בקיצור, אף פעם בסדרת משחקים הזאת זה לא עובד לי. ב-Call of Duty לפעמים זה כן עובד לי, בגלל זה יש אני... יש פה אחלה סאונד אפקט של פיצוצים. כן, אני חושב שזה... אפילו אני שאני לא מת על, על סטאר וורס כאמור. יש דמות שלך. יש! למה לא קיבלתי על זה כלום? הוא מישהו אחר הרג אותו. מישהו זרק לימון. אני לא נכון. אני לא צריך להיכנס לכוונת, זה אינסטינקטים כאלה של גירס אוף וור שלא משלמים במשחקים אחרים. אוקיי, קיבלתי קיל אסיסט. כן, אבל למה לבזבז את זה? לא, אבל זה ריצ'ארג'בל. זה לא וואן טיים. לא, נכון. טוב, הם משחקים כנראה יותר ממני, אז הם מכירים את הטיימינג ואת הנכון. טוב. איפה? לא, עכשיו לא היה הזמן להשתמש בג'טפק לדוגמה. לא, זה מדפן לי. וואו. ועדיין זה לא עבד. אבל לרגע נראה שידעתי מה אני עושה. כאילו אם הייתי מצליח להרוג אותו... אני אעשה הול. טוב, טוב. רימון, רימון שם.
הרגתי מישהו בכל הסיפור הזה? לא. נו באמת. אבל זה נראה טוב. עוד 20 שניות זה יסתיים, ואז נלצא את המצב משחק השני. אני אומר, תן לי יוגב לשחק. למה זרקתי רימון? זה הכסף שלך, ארז. אני לא חושב שאני אצליח יותר טוב מארז. אני שיחקתי קילזון 2 המון, קילזון 3 המון, אבל כאן פחות או יותר נגמרה הקריירה. כן, למה הלכתי לפה לבד וחשבתי שזה רעיון טוב? תנו לי עכבר במקרד ותראו איך אני קורא לכולכם את הצורה. אבל כאילו לא באמת, כי אני גרוע במשחקים האלה. זה נגמר. לא נגמר? נגמר הטיימר. מה, אז מה המשמעות של הטיימר? לא יודע. אם אתם ככה... אולי זה כאילו האחרון, ברגע ש... לדעתי נגמר, והם נותנים פשוט את המוזיקה לגמרי. כן, כן! יאה! הם עדיין עושים קליימינג. לא, אנחנו... רגע, תעמוד איפה שאתה. לא, תחזור. אני מפחד! אתה צריך... אתה רואה את הבר הזה שעולה? הנה, זהו, לקחתם את זה. עכשיו זה יהיה ארבע... אמור להיות ארבע שלוש, לא? לא, אנחנו צריכים לחכות שזה יתמלא. אוקיי. וואו. לא, אתה צריך לחזור. לא, אני חושב שהוא עוד מתמלא עד שהם... עד שהם מחצים. אתה לא צריך לעמוד שם? לא, ברגע שאני מפעיל את זה, הייתי צריך כאילו ללחוץ... בסדר, אתה לא צריך להגן על זה. אתה לא צריך שמישהו מהם לא יחזור. לא, ברור, אני יכול להגן על זה, אבל לא להיות שם, כי ברור שהם... 4-3. טוב, לפחות הרגתי מישהו לפני. לפחות הפוד האחרון היה הפוד שאתה השגת. לא הייתי הכי גרוע, חברים. וזה הכי חשוב. היו לך הכי מעט קילז, אבל. הפסדתם 8 מול 7. שקט. אני נחשב מינוס 2, אז זה היה קרב שווה. איזה אייקונים חמודים ב... לא, אני אהבתי את זה. חבל שאין most killed. אז לפחות היינו רואים את השם שלו. עלינו בדרגה. הוא אמר לי באמצע. טוב, אז די קל לעלות בהרבה דרגות, אם הייתי כאילו... בהתחלה זה תמיד ככה, אתה דרגה 2. כולו לא להשתגע. אוקיי. אוקיי. אני רוצה אבל עוד להמשיך לשחק. אוקיי? מאוד... לא, תודה לך, ארז. כן, תודה לכם. אתה רוצה להראות להם את המצב קורפ או ש... רגע, בואו שאני אבדוק שהסאונד היה בסדר, ואז אני אבדיר את המצב קורפ. אוקיי. אז תכף נשוב. חזרנו... רגע. לווקר אסולט. אומייגאד. כן, למה שפתיע אותי, אני לא חושב שהוא הספיק לעשות את זה בזמן שאני בודק את הסאונד. איך הוא נכנס לסאונד של הטלוויזיה? מה זה השאלה? זה אצלי. זה אצלי, נדמיך את הסאונד של הטלוויזיה. אז, עכשיו אני טוען את המצב משחק השני שהוא כבר... המצב המשחק הקודם היה... Capture the Pod? היה 8 על 8, זה 20 על 20. Keep uplink softline to stop the rebel bombardment. Defend the AT-AT at from rebel attacking during bombardment. If the AT-AT survives, you win. כאילו... הבנתי שזה היה מצב משחק מאוד מאוד לא מאוזן. שכאילו... לא מאוזן טובת מי. קיצר, הרבל סטופים ואתה צריך להגן, זה הרעיון. נראה לי שאם אני הרבל... אני עכשיו ה... לא, אם הוא אמר לך להגן, אז אתה האמפייר. כן. זה דווקא המצב שבא מגניב כאילו להיות הרבלס. ארז, אתה לא... אתה בצד לא נכון. למה? אני בדרך כלל מעדיף להגן במקום לפחות. הרעד אותי. כבר. כבר התחלנו את זה. אני רוצה... אז אני יכול לעשות של הפרטנר? כן, אתה של הפרטנר עכשיו. לא, אני... אני של הפרטנר ואין לי כלום, מה גם. אבל אני אשים את שלי, שיהיה לי לפחות את הרימון. חבר שלי שאני אעבוד עכשיו? כן, כחול זה אימפריה. ממתי? כי כחול זה הצד שלך. הוא נראה כל כך אידיוט בטח לחבר'ה האלה. למה הוא הולך כמו מפגר? למה הוא יורה על החברים שלו? למה יורים עליי? כי אתה מהרעים. אתה יודעים מהרעים. הדשוט!
ואתם אמרתם שאני לא טוב. ראית כאילו חם ועושה עם היד? נכון. אין פה כדורים במשחק הזה, אתה יכול פשוט לראות עד שה... למה לא אחר? למה אני לא נותן כזה? עד שהנשק מתחמם. כן, זה קול דאון כזה. רגע, הכדורים האדומים זה שלי והכחולים זה שלהם, נכון? כי זה סטאר וורס ו... זה שנה אותו, כי ראיתי קודם. טוב, טוב. טוב, ארז. פשוט לא הסתכל עליי, כי זה בדיוק. אוקיי, מה אני עושה עם זה? הגעתי לזה, חברים! בסדר, זה הם אופליין, צריך שהם יישארו אופליין. צריך שהרבל לא הדביק אותם. אה, הנה, הייתי, הייתי. אל תדביק את זה, רבל! רבל! לא! נראה שהם הולכים להדביק את זה. רגע, כשההנס שלך היו... אה, אוקיי. עכשיו נראה לי זה יהיה יותר... המשחק הזה כל כך מגניב. מה זה? מה זה הדבר הזה? התותח הזה שעומד פה. למה אתה לא רואה בתותח הזה, ארז? תראה איזה מגניב. זה נכון, אבל אני משוחד, כי אני כן אוהב סטאר וורס. אני בתור אוהב סטאר וורס במחיצה. אני די אוהב סטאר וורס, אני פשוט לא מטורף על סטאר וורס. זה מגניב רצח. זה מדהים. אוקיי, יש לך פאוור-אפ של 80-80. כן, זה מה ש... אוקיי, ועל זה נאמר... טייטנפול. אני יכול לראות על מי אני רואה, כי אני רוצה לראות על הטובים, כאילו. אתה לא יכול ללכת קדימה? וואו. לאט לאט. הוא הולך קדימה, לאט לאט. כולם פה מהטובים, רגע, הנה. אני רואה את הגזרה שלי, מה? גם הימני זה... אני לא מגיע אליו, אבל. למה אתם נראים עליי? אני הרבה יותר גדול מכם. איזה מדהים, מעניין איך זה נראה כאילו מבחוץ. עכשיו, כל פעם שאתה הורג אנשים, הטיימר שלך עולה, הרי יש לך עוד 18 שניות להיות ב... אה, כן? כן. כל פעם שהוא רג, הוא עולה טיפה. מה קורה שאתה לוחץ על משולש? אין בטוח, אני יכול לרדת. עכשיו, זה לא פוגע בו. איפה הם? יש שריות. הוא אומר לך, אני כאן. לא, לא. לא, זה אנשים שלך. טוב, נגמר. אבל זה היה נחמד. קצת טייטנפולי, כאמור. יש למה, ליד ה-AT-AT יש את הפאור-אפ של הטיי פייטר. מה, זה איפה? זה לא אתת, לא מבטאים את זה אתת? אני לא יודע, הנה, שם, אתה רואה? הדבר הזה שהולך מקדימה? אוקיי. האמת, יכול להיות שזה סתם רקע, אבל זה נראה לי מוזר, כי הוא אמור להיות פה איפה שוב, אתה כרגע ירית איתו. לא, אבל איך אתה יודע שיש שם פאוור-אפ של טייפה? כי כשהיית בתוכו, אז ראיתי למעלה. הנה, זה מה שיש לו בין הרגליים? כן. פרוקס. וזה גם ש... תעשה... אין לך ג'טפק. לא? לא, אבל אתה רואה את הגבולות גזרה כאן, השאלה אם אתה יכול להגיע לזה. אז זה מוזר, אז איפה, אז זה שאתה ירית בו. אני אנסה ממש לרוץ לפה ולראות מה הולך לקרות. לא, יריתי בו. הוא זה שירה? אבל זה מוזר, כי איפה שהוא ירה יש אנשים. לא, זהו, ברוך, אתה הולך למות. אני רוצה לבדוק אם אני, מה יקרה. לא, הנקודה הכולה אותי סתם אז גבולות גזרה כאלה, כנראה. קיל ביי, וואמפה, מיטר וואמפה, אני הרגתי. אבל הנה זה, אז איפה הוא? איפה מי? הנה הוא. זה היה זה שאתה ירית בו, לא הוא הרחוק. מה אתה הולך את זה הרחוק, ארז? מי חסקר מה התקופה שזה? אבל איפה הוא כזה ששם טייפה? אני מניח שזה כבר מאחוריו. הוא עסק טיפוס, שימי טיפון. מה קורה אם הוא דורך עליך? אני מניח שאני מת. הם טובים או רעים? הם טובים. כאילו, רעים. כאילו כן. אתה באמת לא מבינים גם אם פשוט הולך כמו טמבל ולא מנסה לעזור להם. טום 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 אתם מסתדרים טוב בלעדיי, אני פשוט. היי, אתה מורד? לא. אבל רוץ אחריו. הנה, הווי-ווינגס תוקפים אותך או משהו. תמות הווי-ווינגס. איזה סיפור. היי, אתה נראה מורד. זה לא אקסווינג? תמות מורד. הווי ווינגס הם לא כדורים.
מה? Y-Shape זה X-Wing. מה שהיה למעלה זה Y-Wing. מה שהיה למעלה? מה שהיה עכשיו למעלה זה TIE Fighter. זה TIE Fighter, סליחה. באמת. אבל זה לא Y-Wing. לא, אבל מקודם הוא Y-Wing. ה-Y-Wing זה מלא שתוקפים את האט-אט. הוא אוהב אותי המורד הזה. הוא כזה מורד. בקיצור, אני לא יודע, יש גם מצב... בקיצור, אלה זה לא שחקן בטלפיד טוב במיוחד. לא, אבל אני כן... אבל המשחק נראה מגניב. א', אפילו בתור... למה אני צועק? א', אפילו בתור... לא, מכעיס אותי הוואי ווינגס והאקס ווינגס וה... זה טיי פייטר, סיכרנו על זה. כן, כן. לא היה ספק. תכבה את הנוד, שלא יבואו עוד וואי ווינגס. אוקיי. שמאלה, שמאלה. רגע, זה היה הפאוור-אפ שרציתי. תן לי את זה. לא. תנסה להשתמש בפאוור-אפ. לא, יש ריבוע, יש ריבוע, ריבוע. כן. מישהו לקח את זה. ושמת פרוקסימטי מיינד. כן, נהדר, ומישהו גנב לי את הזה, שימותו. היה... שמת פרוקסימטי מיינד קודם. היה אייקון של הריבוע. היי, נדב פדר! אני רוצה ללכת איתו. היי, דארט! שהולך לנו. מה? אבל הייתי ליד דארט. דארט, נקום... דארט, תסתובב אחורה ותהרוג את האנשים שיורים עלינו. אם הוא השמות, אני בטח היה אומר, אתם לא... אתם מבינים... כאן אני פשוט זרקתי רימון כרגע לתוך המחנה שלנו. לא, זה לא המחנה שלכם, יש שם אקסווינגס. אה, אז בסדר. בקיצור... זה אקסווינג. זה היה אקסווינג. אבל תלך לאפלינק. נכון? כאילו, הכנפיים שלו נפתחות? כן, כן. הוא החבר שלי. הוא הפארטנר שלי. אוקיי, קריטם את זה. לך לזה אחר. אם יש לך רימון, נזרוק אותו למסדרון שם, זה יהיה רעיון מצוין. אוקיי, סוג של. עוד אחד. ברגע הוא עושה... תצליק לי להרוג אחד. לא, לא צריך יותר, אני לא גרידי פה. הסאונד אפקט מגניבים, הוא נראה טוב. נהדר, הוא נראה טוב. ורגע, אני מסכים. רימון, רימון. אני אוהב את זה שיוגב הוא הקואוץ'. כן. ואפילו שאני לא משתגע על סטאר וורס... תראה, זה נראה כמו סרט, מדהים. מה קרה פה? וזה ממש לא... כאילו, סטאר וורס זה לא הקטע שלי, זה כן יותר מושך אותי ממשחק בטלפילד גנרי, אני חייב לצאת. אני לא סובל את השוטרים של צבא. אני מניח שבגלל זה, כאילו, טוב. קילזון זה כן, אבל לא. קילזון שהיה מדהים. אני לא מסכים. זה כל כך, זה כל כך מגניב ללכת ליד הדבר הזה. כאילו, ללכת ליד אוביגן שהוא צועד קדימה. אגב, הוא כמעט הגיע. עוד שליש דרך, בסך הכל. אני אגיע. לאן הוא הגיע? עד. לאן הוא הולך? הוא הולך לבסיס של המורדים. זה כאילו שאתה לא קבר, אז... יש סיפור. יש עלילה פה, אתה אומר. אתה לא ראית, אתה ראית את הסטאר וורס הראשון רק, נכון? ראיתי את כולם, ופשוט שכחתי אותם, כי הם לא היו מעניינים. אל תגיד דבר, עכשיו, בזה הרגע קיבלנו את הארבע דיסלייקים, את ארבעת הדיסלייקים הבאים של הערוץ שלנו. זה בסדר, כי מי שייתן את הדיסלייקים כאלה זה אנשים שטועים, ואין לי בעיה. אתה קיבלת דיסלייק ממני כרגע, אוקיי? כי אתה טועה. לא, ולזוז מה... כן, הוא תקע אותי שם. קיל ביורסל. כן. בקיצור, זהו, אני לא... יש גם מצב קו-אופ ש... קצת פחות מעניין, אני חושב, כי הוא רק כזה שני שחקנים, ו... מה אני עושה? מה המצב שלי פה? סמארט רוקט, קיבלת סמארט רוקט, תראה אותה על משהו. על מי? לא יודע. זה אל אחד פלוס אל אחד, לא? כן. כן? איפה האקשן? אני אלך איתו. אתה נראה לי בחור שמבין לאן הוא הולך. תראה על המטוסים. מהם אתה יכול לראות סמארט רוקט על המטוסים? קשה לי להאמין. מה זה יעזור? כי הם תוקפים אתכם כל הזמן. למה הם עושים את זה? למה אתם כל הזמן נלחמים? כולם תקועים בחרמון. שילכו לעשות סקי במקום, אוי לא. שאט דאון. ובנימה אופטימית זאת. אתה יש לך את הסמארט רוקט, תראה אותה על משהו. אוקיי, יאללה. כך. רצוי שלא לבוא במחסה. יריתי אותו על משהו. אוקיי. אתם עושים את
לי, אתה רוצה, אני לא יכול, איך קופצים? תן, עם איקס, איך קופצים? כן, בוא נראה. כאילו שלא היה לך פלייסטיישן ביומיים האחרונים, בשבועיים האחרונים. אוקיי, זה כל מה שאני, פלייסטיישן, שבועיים בחיים. בסדר. אם זה היה, אם זה היה דה לאסט אוף אס, הייתי קורא להם את הצורה. הנה אתה. סאן אוף אס. או, פתאום ארץ לא נראה כל כך... הבאתם לי את זה באמצע. ממש. מה? או, יש סאונד אפקט. יש את המול, כאילו זהו, זה ככה הם קונים אותך. המוזיקה טובה. לך לאפלינק. אני אתן לסטאר וורס את זה שג'ון וויליאמס יודע לכתוב מוזיקה. עכשיו שני אפלינס פועלים, אז דרך כלל זאתי שהם אפילו כרגע. עכשיו אני הקוד שלו, למרות שאני שמת של מושג. הוא נראה טוב. כן. זה לא היה סתם. כן, תערוק את עצמך. לא רע, בן אדם. לא, זה לא הקטטור הנכון. אני מרגיש כאילו הפעלתי את הווישרים כשרציתי להחליף הילוך. אוקיי, אוקיי. זה קרה לך פעם? כי אתה יודע שבמכונית בישראל זה כאילו אפילו בא על אותו... לא, זה היה בדיחה מתוך סרט. אני בטוח שראיתי כזה דבר. לא יודע. זה טרופ, זה טרופ של סרטים. חשבתי שהרימון... לא, אני לא רוצה ללכת צמיד אליי. יש לך רימון, יש לך את הרובה צלפים הזה שנותן לך יריה אחת, בער אחד. אני רוצה שיהיה לך את דארת' ויידר. רגע, לשם אנחנו צריכים ללכת, אל תמולכים. תראה, זה נראה כאילו האימפריה הולכת לנצח עוד מעט. העיקר לא מאוזן וזה. לא, זה לא מאוזן לטובת האימפריה. אה, אוקיי, בסדר. אומרים שאין סיכוי להוריד את העתק הזה שהולך להגיד. אז אנחנו בצד הנכון, סבבה. הייתי ממש קרוב להוריד אותו. נראה לי שלפחות כזה שכשקראתי ביום שישי או שבת, אמרו שלא היה קרב אחד בבית שהמורדים ניצחו את המצב משחק הזה. זה נורא, נורא מעצבן. בטח זה כבר השתנה מאז. שהם שמים אותי כל פעם נורא רחוק. אתה יכול לעשות פרטנר סטייל. לסטר קדון, אני אומר תראה על משהו. לא, הוא נראה כאילו משהו שאתה שם, ואז הוא... אוקיי, אז בוא... יש את המגן הזה, אתה יכול? תראה בו, בחור הזה, הוא בורח. יורים עליך, יורים עליך. יש, יש, יש. שמתי אותו. לפחות שמתי אותו. לפחות זה יעזור לזה הבא אחריך. אבל הנה, הם מגיעים עוד שנייה ואתם מנצחים. וואי ווינס. זה הכל בזכות טרס. זה תכס, כאילו, למה אתה עשו? וואי ווינס, גין קאמינג. רן פור יור לייף. זה קאמינג. זה הולך להיות פה הרבה יריות. הם יורים על הווקר. תראה על הווי ווינס. או, תמוד. רציתי לראות את הווי ווינס. הנה. היי, תפסיקו לראות על הכלב שלי. אז לאן הוא מגיע בסוף? לבסיס של המורדים. איפה הוא? פה או איפה שהוא? איך הוא כל כך קרוב לשם, אנחנו אפילו לא רואים אותו והוא הולך... הנה דאף ויידר. איפה? וואו! תראה בדאף ויידר. הספקתי להוריד אחד לפני הבוקר. אבל חציתי שדאף ויידר יוריד אותו, אבל הרסת לו. הנה הוא עומד שם, מחכה. בקיצור, אנחנו לא במקום האחרון. כל הכבוד. אפילו לא הרגו אותנו הכי הרבה. אתה אחד מה... מוסקיל? 17 עליונים. אוקיי, הרגה. ועלינו רמה. בקיצור... מה אתה מקבל שתי דרגות? כן, האמת שנפתח משהו שבדיוק שבדקנו את הסאונד עשיתי. אתה מקבל דברים להן שלך שהולכים בצורת כאלה קלפים שאתה יכול לפתוח ואת לשייך ובטח רובים חדשים ופגינים חדשים בגרסה המלאה של לא... יש כאן מצב קו-אופ, לא בטוח צריך לראות אותו. הולך להיות סינגל-פלייר בטלפון? לא. אולי עם בוטים. חבל. אני הייתי רוצה משחק שנראה ככה סינגל-פלייר. הנה, יש, אתה רואה, יש... אולי יהיה לך בעתיד. אתה קונה קלפים, הנה אני יכול לקנות איון שוט, אני לא יכול לקנות, אני כן יכול לקנות, זה נתקע. בסדר, לא הנה, קניתי, הופה, יש לי איון שוט. היה לך מלא כאלה ששיחקת. כן, כי הייתי תמיד ב... not enough credits, גם יש לי נשק קרדיטס. יאללה, תשדרג. לא, ואז אני יכול לשים את זה בהנד שלי כאילו. היה לי מלא כי תמיד אתה יכול לקחת את ההנד של השותף שלך ואתה דואג לאיזשהו איזון וניו ופן אוויילבל אז יש לי את נראה לי זה שלא היה בקודם אקוויפ לא יודע, בקיצור
וה-appearance not available in beta. ולא נראה כמו חרדי. נראה חמוד מאוד, אני בעד זה. טוב, אז זה היה Star Wars Battlefront. אני אהבתי מאוד. גם אני אהבתי, אני לא אשחק בזה אף פעם, כי אני לא אשחק במולטיפלייר FPS, אבל כאילו זה נראה מגניב. אני לא יודע, אולי ננסה להוריד את הבטא, ואני גם לא אעשה את זה. אבל זה נראה מגניב. אני לא יודע מתי נגמרת אגב, שזה מעניין. אני לא יודע מתי הסרט הזה יעלה, אבל אולי אם הוא יעלה השבוע, אז עדיין הבטא קיימת, אני לא יודע, תתקלו בגוגל. הוא רק גרם לי להתגעגע לימים העליזים ששיחקתי קילזון 2 מולטיפלייר, שעות קודם. והכיף. לי זה כמעט גורם להתגעגע לאיבולב, אבל כאילו, אני גם לא אשחק באיבולב. טוב, אז נגיד, תקן, שאם אתם רוצים לראות עוד דברים, אז תיכנסו ל-www.gamepad.co.il, ויש לנו שם את החשבון פייסבוק, וחשבון טוויטר, נענוס את הדברים האלה אף פעם. ואנחנו מעלים בערוץ יוטיוב שלנו פעם בשבוע סרטון לטס פליי, ופעם בשבועיים פרק של הפודקאסט, ולארז יש גם פודקאסט משלו, כאילו משלו עם יתם ורנז, ו... הקונסוליירים. חפשו במקומות. תנסו להיית את זה. כן, בהצלחה. זהו, אז ביי ביי. ביי.